אותם יותר, וכל פעם עוד סבב ועוד סבב, ורק לחזק אותם ולחזק אותם ולתת להם עוד מלם על איך אנחנו עובדים ועל כמה אנחנו רכרוכיים ודמוקרטיים עלק. עזוב שנכנסו כמו כלום, הם המשיכו להיכנס כמו כלום. אף אחד לא הרים מסוק באוויר. לא טנדר, לא מסוק, לא כלום. אנשים נכנסים, והם עדיין בתוך הארץ, ולא מספרים לנו, ותפסו כבר הרבה ברחוב הארבעה, ותפסו בזה בתל אביב. הם בכל מקום. אי אפשר להתעסק בחיים רגילים, שילכו להזדהם. כל המעסיקים, כל הבוסים, עושים מה של כולם. חימצו חטופים מאיפה כפרה? אומרים, אמרו את זה בחדשות. יהיה עוד פעם גלעד שליט. מי שחושב שגלעד שליט היה פרס, טועה. הגיעו לנתניה, תפסו שתיים. מה אתה חושב, שלא יהיה מהצפון גם פלישות? זה לא מעניין אם אחראים על קשר של מכשור, אחי. צבא קודם כל יש לו בסיס. כמו שאמרתי, יש לך, התחלנו להילחם באבנים, עברנו למקלות, ממקלות לחרבות, מחרבות לחניתות, מחניתות, עברנו לנשק, מנשק, עברנו ל... אחי! תפסיקו לחפש הצדקה למחדל שהיה פה. היה פה מחדל, ולא אסק דני, ולא אף אחד יכול לגונן על זה. במשך יותר משמונה שעות אף אחד לא הגיע לגדר המערכת שעל הפיפונים היו מקפיצים גדוד. צאו מהסרט שלכם. על מחבל עם שמונה כדורים בתל אביב גייסו 1,500 חיילים והוציאו אותם לרחובות של תל אביב. מה אתם בלבלים את המוח? אז נתפסנו עם המכנסיים למטה, איפה התגובה? לוקח כל כך הרבה זמן ללכת ולהוריד 800 מחבלים? מה אתה עושה צחוק? סתום את הפה שלך, אמי לנדאו, אם אתה לא רוצה מרפא קלפנים, יבן של זונה. ותענה לי, השרמוטה, אם יש לך ביצה. עולה על אנשים שמדברים איתי כאילו אני חבר שלהם. שרמוטה. זה אני עכשיו. ולמי שיש לו בעיה שיזדיין מפה. מכרו אותנו. בגדו בנו. ומכרו אותנו, ומי שיגיד אחרת, הוא חתיכת חרטטן מסריח. שרמוטות האלה, שרק חוללו פה שנאה במשך שנתיים, וחילשו את המדינה הזאת. החלישו אותנו.
שימותו כל מי שהולך חלק למחבלים סנדוויצ'ים וזה, שימותו. אנשים כאלה לא צריכים להיות פה, צריך להגיד את זה חד וחלק, תפסיקו להיות פוליטיקלי קורקט מסריחים. לא צריך לסנוע סינת חינם אף אחד, אבל עם כל הכבוד, יש אנשים שלא ראויים לנשום את אותו אוויר שאני נושם, אני אומר את זה כל הזמן. גרמו לכם לסנוע שמאל, גרמו לכם לסנוע, יש הגדרות לדברים האלה. זה לא הקיצונים שמקלבים כסף בשביל ללכת להציג לכם מה זה שמאל. זה לא הקיצונים שבאים להציג לך מה זה ימין, וזה לא הקיצונים שבאים להציג לך מה זה דת, וזה לא הקיצונים, קיצונים מקבלים הרבה מאוד כסף להקצין ולגרום לך לסנוע. בן אדם שלא ראוי לשנאה, תבינו את זה. אתם צריכים לסנוע את האנשים המקצינים, לא את אלה שהם באים להקצין אותם. אבל אתם לא מבינים את זה. כמו ששנאתם חרדים במשך כל תקופת החגים, תתביישו לכם. אנשים בבני ברק הרגישו רדופים. אתם לא מתביישים? עשיתם פה פוגרומים, אתם לא נורמליים? תסתכלו על עצמכם. אנשים שמחלקים אוכל למחבלים, צריך לשלול להם את האזרחות. נגבר הסיפור. תגלו אותם, לכו תגורו בעזה, נראה אם תשרדו שם שבוע. הרי אם הבת זונה שמחלקת את הסנדוויץ'ים, הייתה שם שנייה לפני שתפסו אותם, היו אונסים אותם, צלמים את זה ומעלים את זה לפייסבוק. אולי אתה חושבת שזה אומני. חתיכת שרמות המזדהנת ותמות עם איסר סמן, תתביא אותי הבת זונה. שרמוטות שיגבעו ברעב, שימותו. שוטרת עוד יותר גרוע, תמות יחד איתם, יבת זונה. שוטרת. לא אכפת לי הוראה ממי זה, מה את חלקת להם אוכל? הוראה מהמפקדים שלה, עם אמא שלהם, מדינה של מטומטמים. חלקים להם סנדוויצ'ים למחבלים. זה יהודים אלה? מדינה מטומטמת. זאת התוכנית הגדולה. ברור שזה קורה לפי תכנון, זה קורה לפי תסריט. אתה לא שם לב שהתסריט קורה בדיוק לפי הזמן. זה שגם התורה חסתה את זה, זה לא צירוף מקרים שמה. כל המטומטמים שאומרים לזרוק על עזה אטום, יא טיפשים, אז אתה רוצה להרוג גם את עצמך, יא מפגר. אטום. אתה יודע בכלל מה המרחק שאטום מגיע? אטום. כולם זורקים פה שטויות. אתם לא מבינים בדברים. תמשיכו לראות סרטונים של הצל, יא דפארים. איזה טקטי להוציא מידע ממחבלים, תדפוק לו כדור בראש. איזה מידע, למי אכפת מה יש לו? אלאור עזריה, ביום הזה יותר גיבור, צריך להוציא חוק אלאור עזריה. מחבל, דפוק לו כדור בראש. האנשים האלה אנסו נערות, רצחו ילדים, הרגו קשישים, אתם נורמלים? תתנאים סנדוויצ'ים, אתם מידע? לא היה לכם מספיק מידע בשביל ללכת לדעת איך להוריד אותם בגדר, יש שקרנים, יש מסריחים, יש זבל. ביטחון עלק. איזה נסורת, ים טומטם, הפצצה תזיין אותך, אתה מדבר על נסורת? מה, אתה דפוק? פצצת אטום משמידה את ניו יורק, ישראל נכנסת בניו יורק 8 פעמים, אתה אפוי בראש? מה, אתה חושב שאתה בחול? אתה גרגר אבק מסריח של מדינה, אתה נורמלי? פצצת אטום הורידה את כל ישראל. תגידי, לא מעניין אותי עכשיו, אחי. מה שמפחיד, שכתבתי שיר לפני 4 ימים, שנקרא על המחנה. דגמנו את על המחנה, ביט של צוקי, וכתבתי שיר על שיח בין שני חברים שמחכים להם, הם סגרו שבת, והם שני חברים של חבר שלו. וזה כאילו משהו אבסורד לגמרי שכתבתי את השיר הזה, אני לא יודע למה.
לא, צטט טומטום, תמחוק את כל ישראל, נשמה. צאו בסרט שלכם, אתם לא מבינים בדברים האלה. פצצת אטום מוחקת את ישראל, שלך מדינה של מה? בקושי 500 קילומטר, תגידי, את עושה צחוק? כנראה שאני גם מטומטם, לא צריך להתעלל במחבלים. סתום את הפה שלך, אידיוט. נגמר. אתה ראית את הסרטונים? אתה ראית מה הם עשו? איך אתה מתפגר? אתה חושב שצריך להיות אומני איתם? יד טמבל בשביל מלאם? המודיעין שלנו אמור לדעת מלאם על ארגון שהוא מממן. בסדר? אידיוט. טיפש. לך תדע, אומנות המלחמה. לך תדע שאנחנו יצרנו את חמאס, מפגר. צריך להתעלל בהם לגמרי. כל אלה שאומרים לשטח את עזה, תבינו, צריך לשטח את עזה. כולם, ילדים, נשים, זקנים, כולם, לא מעניין, יאללה, סתמו את הפה כבר, תפסיקו להיות אומנים. תראו מה עשו לנו. זה לא איזה ילד לפלף כמו גלעד שליט שנרדם בטנק, ועליו שחררתם 1400 אנשים, כולל את סינואר וכולל את סמיר קונטריה, סמרטוטין. בשביל הולכת להגיד, אני שחררתי את גלעד שליט, ילד סמרטוט שנרדם בטנק, יאללה. נתפס בעת מילוי תפקידו. בארצות הברית על הדברים האלה לא מנהלים מסע ומתן עם טרוריסטים, בעיקר לא על חיילים. חיילים נתפסו, אין מה לעשות, אנחנו מתגייסים, אנחנו יודעים מה אנחנו עושים. אנחנו מודעים לעובדה שאם אנחנו נחטפים או נהרגים, זה במילוי תפקיד. אנחנו יודעים למה אנחנו נכנסים, אנחנו נולדנו יהודים ישראלים במדינת ישראל. זה חלק מהג'וב. שרדנו, זה בונוס. צאו מהסרט שלכם כבר. הולכים הומנים, 1400 אנשים. הולך לכל בית כלא, יורה בכל אסיר ביטחוני בראש, משדר את זה בשידור חי, לא מחפשים להיות הומנים. לא מעניין אותי שהדליקו את האמפייר סטייט בילדינג, ולא מעניין אותי שהכשיכו את אייפל. כל הבולשיט הזה בשביל לייקים. אנחנו עולם שהיום חפש אהדה בשביל מה ש... טוב, יש הרבה אהדה לישראל, בוא נעלה, למה אם לא היו מגנים אותנו? צאו מהסרט שלכם. צריך לשטח אותם, וצריך ללכת להרוג כל אסיר ביטחוני, אין יותר קלפים. כל מחבל שנתפס, לרצוח. במקום, לרצוח, לשחוט אותו, חי. להפחיד את חמאס. אתם רוצים להתאפס בשבי, הבני שרמוטות, אין יותר תואר שני ודוקטורט. יש לשרוף אתכם, הבן זונה, הצילו אותו מגידול בראש, את הסינואר הבן שרמוטה הזה. יצא, אמר, נאכל את הכבדים שלכם. היא הבן של זונה, רופאים יהודים הוציאו לך גידול מהראש, תראו כמה אנחנו מטומטמים והומנים. למי? אתם העם הנבחר, אתם העם של בורא עולם, אתם הולכים באמת ללכת ללקק לאנשים שמשחקים אותם מעליכם? עשו אתכם מיעוט שאתם אמורים להיות הרוב. אם ביבי נתניהו לא שולח עכשיו יחידות חיסול לכל בית כלא בישראל, להוריד כל אסיר ביטחוני וקוקסינל. וכל ההבטחות שלו, הוא עדיין שמאלן במסווה. וזה הכל, די, נגמר. היום כולם ימנים, אני אומר לכם בתכלס, ימין ישן, כמו שצריך להיות, ימין של בגין. דבר כזה לא אמור לקרות במדינת ישראל. מה אתם מדברים בכלל? למה ששופרסל או רמי לוי יציעו, נראה לכם שהם יציעו? רק אם הם יקבלו מחיות כפיים, הם יעשו את זה באיזה שידור חי ברשת, מישהו ינסה להרוויח על החרה, זה תרומה לחיילים, ינסה להרוויח רייטינג, שאולי... הרי מה אתם חושבים זה כל התקשורת? כל ספינים, הכל פאקינג בלוף, בשביל לגרום לכם או לאהוב אותם, או לצנוע אותם, או לפחד, או זה, זה, זה הטלוויזיה. למה לא משחרר סרטון באנגלית? כי אני כבר לא בן 30 ואין לי סבלנות לזה. אני מפחד על הילדים שלי, אח שלי. אין לי את הזמן לשבת מול המצלמה ועכשיו להתחיל לדבר. אני אומר לך ברצינות, אני מת מפחד. אני מת מפחד ואני מחכה שיקראו לנו. אני מחכה, מת, תן לי לצאת. כל הכבוד לאייל שני. מי שצריך לקבל תמחיות כפיים, שיקבל תמחיות כפיים. לא חסר לחיילים אוכל, תהיו פתוחים, כבר קיבלו מכל העולם. מה אני פוחד על הילדים שלי?
ראיתי סרטון של ילדים. לא הייתי צריך לראות את הסרטון הזה. אבל גיסי גויס עכשיו. הוא בלוחמי האש. גויס עכשיו. לוחמי האש ברמת גן, הציבו אותו. תבינו לאן, הציבו את כל הארץ כבר. ראיתי את הסרטון הזה, רציתי למות. ורציתי לרצוח. זה לא יאומן מה שעשו שם, זה פשוט, זה... בוא. יש לי שלושה ילדים בבית, שתי ילדות קטנות. רק לחשוב עליהם עוברים את הדבר הזה, יכול לגרום לכל בן אדם, בטח לאבא, להיות הרוצח הכי גדול בעולם. שמישהו יתקרב לילדים שלי. למה לא מגייסים? קיבלנו אחרי עופרת יצוקה, גם שנתיים אחרי קיבלנו אותו קרה, וכאילו... טוב, כאילו יעני, שחררו אותנו. אנחנו יחידת נונמם, ואני חובש בנונמם. יחידה מוטסת, אבל עדיין, זה במידה ונצטרך. אם אני חושב לברוח במדינה, בימים כאלה הכי רחוק מזה. אני לא רוצה אפילו לטוס לטור. יש לי טור חנוכה בארצות הברית, על הזין שלי עכשיו, אני אומרכם ברצינות. היה ירי באילת עכשיו. לא, לא אח של יפי. בעלה של אחותה. הייתי אסיר שבוי בכלא 4 ו-6, זה חיזבאללה או חמאס, או שזה המדינה. לא נעים להגיד, אבל זה המדינה, נשמת. המדינה מממנת את חמאס. שמעתי חשש חדירת מחבלים באילת וסדרות. אילת פרוצה, אילת יכולים להיכנס מירדן עכשיו. מהים. לא רוצה לראות, אחי. אל תתאר לי. בסדר? בבקשה ממך. יש יותר מ-1,500 מתים. צאו מהסרט שלכם. למה? בן גביר? בן גביר ביטל להם את הפיתות, הוא עסוק. הוא לא ילך לדפוק כדורים לכל האסירים הביטחוניים. הוא יבטל להם מותרות. תבינו איזה אידיוט. אם הלכנו אוקראינה עכשיו? לא, אחי. כי גם אם אנחנו הזונות של ארצות הברית, עדיין ישראל במהות שלה, לא המדינה, העם, ישראל, אוקיי? של יעקב, אוקיי? העם הזה, שהתפצל ל-12 שבטים, וכל הבולשיט הזה, העם היהודי האמיתי, סבבה, לא אמור להיות כפוף לאף אחד. רק לבורא עולם. זה מה שבורא עולם החליט. אבל ברחנו מבורא עולם. הלכנו להרביץ למתפללים בכיפור. אני לא עשיתי את זה, אבל אני מכניס את כולם, כי אני חלק מהעם המסריח הזה. העם הזה צריך להישרף, צריך לסבול, בשביל שהוא יתעורר. שכחתם את זה. אתם אחדותנו, מתי שקשה אחדותנו, יחד סמרטוטים. כל פעם אתם מחפשים לאיזה מחנה להצטרף, במקום להיות במחנה שלכם. כל פעם. תאגיד ישראל מחר אותנו, ברור. אתם חושבים שאתם נמצאים? כן, יש סיפור מאחורי זה דתי והוא אמיתי. אבל המדינה הזאת והאויבים מסביב וכל הדברים זה הכל מתוכנן. בלפור ורוטשילד, כוזרים, מסריחים, הם לא יהודים. נראה לכם שהם חלק מעם נבחר. רוטשילד, אלוהים לא ברא כסף, לא לשכוח את זה. לכו כולכם תאמינו במה שאתם רוצים חוץ מבהיגיון. חוץ מבהיגיון. אתם עדיין יושבים מול המסכים כמו מטומטמים, מקבלים התראות מחמל. שאומרים לכם לפחד. יש לכם התראות מפיקוד העורף, תחו עיניים. זה המסך. אז מסוק עבר פה מקודם, כן, קורה משהו. והוא טס לכיוון צפון. קורה משהו שלא אומרים לכם.
היגיון. זה א' ב' לכל המטומטמים שעוד לא התעוררו. שולטים בנו בפחד. זה למה לא לראות את הסרטונים האלה. לא לראות את זה. אני הייתי ילד שחולה סרטי אימה, הייתי מכור, הסרט שאני חייב זה המסור. אני לא מסוגל לראות סרטים, אני רואה שנייה של מעביר. ניסיתי לראות ספיירל עם קריס רוק. מה, התחלתי את הסרט, ראיתי את העינוי הראשון, לאן זה הולך? לא רוצה. הנפש כבר לא מתמודדת עם הדברים האלה. ורק אנשים נורמליים לא אמורים לראות את זה וליהנות, אנחנו לא אמורים לצפות בדברים האלה. למה אני רואה? כי גיסי הראה לי. לא הייתי סומך על אף אחד. עם כל ה... טירה, טייבה, לא, לא הייתי סומך על אף אחד עכשיו. יש ערבים ישראלים, אמרתי לכם יום הפקודה, ולא ידעתי כמה זה אכזרי יהיה. ילדים, נשים, זקנים, בוא אחי. יום הפקודה זה יום נוראי, וזה אומר שיש להם השטאפים, את הטנדרים הם לא קיבלו סתם. התחילו, אמרו, פינוי יישובים בצפון, אני לא יודע אבל מה קורה. אין לי מושג. רוטשילד ערב רב, מה נראה לך? נראה לך שרוטשילד הוא איזה... אחי, בוא, לא נעים לי להכניס את זה גם לאשכנזים מזרחיים, כן, אבל בוא. לאתיופים יש סי על העם היהודי. כל השאר, לא כל כך. אתם לא חקרתם לעומק על העם שלכם בשביל לדעת. אבל אתם מרשים לעצמכם להיות גזענים, אתם פגרים, זה לא פריבילגים. אהוד ברק, זבל, כולם זבל. כל מי שהיה אי פעם פוליטיקאי, זבל. בסדר? לא אומר לכם סתם. אביב כהן, לשאול את אותה שאלה 7,000 פעם, אומר שאתה מנסה משהו, כי אין לך תמונת פרופיל לאנשים כמוך, אני בדרך כלל לא עונה. עדיף לסמוך על בורא עולם. אך ורק, מה עובר עליכם? אם אתם לא הנחתם וביומיים הקרובים התחלתם להתפלל באמת, גם אם אתם הכי אתאיסטים בעולם, אתם טומטמים. אתם תשרפו בחיים. כי שבאים לשחוט אותך עם סכין, מה אתה עושה? הבן אדם הכי אתאיסט בעולם. יש פה אתאיסטים? יש פה אתאיסטים בלייב הזה? אם יש, אל תתביישו. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. יש פה אתאיסטים? למי חצרוני צועק שמנסרים לו את הצוואר? יש שאלות שלא שאלתם והיו פותרים לכם הרבה דברים בראש. שהחרב פיפיות לצוואר והפחד עומד לכם מול העיניים, מה אתם צועקים? למי שיעזור לכם? אם אתם לא מאמינים באלוהים, תשימו את עצמכם קרובים למוות. באותו רגע אתם תבינו למה גם האתאיסט הכי גדול בעולם אלוהים אוהב אותו. כי הוא יודע שברגע האמת הוא יקרא לו. ואם לא הכנסתם את זה למוח שלכם, אתם אנשים נורא קטנים. לא שאלתי רק על יהודי, כל בן אדם צועק לאלוהים. אני אתאיסט, הרגשתי דברים שהרגשתי את אלוהים, אז אתה לא אתאיסט. אתה פשוט נהנה להגדיר את עצמך בצורה מרדנית. אתה לא אתאיסט. אתה כרגע אמרת שהיה לך רגעים שהרגשת את אלוהים. נגמר האתאיזם אצלך. אל תקרא לעצמך אתאיסט, כי אז אני אקרא לך טמבל, ולא בא לי לקרוא לך טמבל, כי רשמת משפט מאוד חכם. אז אתה לא טמבל. דניאל עמם לא אתאיסט, חבר'ה. הוא אחד האנשים שיותר קרובים לבורא עולם. אלה שחושבים שהוא אתאיסט, אולי קנו איזה תדמית, אבל הוא לא אתאיסט. אני לא מאמין בזה ולא יאמין בזה בחיים. דת זה גוף שלוקח הכסף, זה נכון. הדת לאן שלקחו, מה אמרתי לכם מקודם? יש קיצוניים בכל זרם. יש קיצוניים בימין, יש קיצוניים בשמאל, יש קיצוניים בדת, יש קיצוניים באתאיזם, יש קיצוניים בלהטאבים, והם המטרה שלהם לגרום לכם לסנוע קהילה שלמה שהיא לא כזאת. למה אני אומר לכם מוחצנים בלהטאבים, הורסים לאנשים כמו הראל סקאט? כי הראל סקאט הוא בן אדם מדהים. אמיר פי גוטמן, בן אדם מדהים. בני הזוג שלהם, עידן רול, ומי ששכחתי את שם, אנשים מדהימים. מדהימים.
הם בטח לא הולכים, מאמי, יחפי. הם לא עושים את זה. אבל אלה שהולכים, יחפי, גורמים לנו, איך ממני? המטרה שלהם זה להגעיל אותנו. זה אנשים חלשים שהולכים והופכים אותם לכאלה. אריה דרעי גורם לנו לסנוע חרדים. למה? איך אתה מדושן עונג בספסופה, נלחם להיות שר אחרי שגנבת פעמיים, והורשעת בגניבה? הרי כתוב לא תגנוב, זה גורם לנו להתעצבן, לחשוב שכולם, איך אתם עדיין מסמיכים אותו, אבל אז אנחנו מבינים שלא הם מסמיכים אותו. זה מפלגות אחרות בעלי אינטרס ואג'נדה. ואז אנחנו שונאים שמאלנים, כי יהוד ברק הולך גורם למרד ובלגנים, ואנחנו חושבים ששמאלנים זה דבר רע ששונא את ישראל. אבל אז יש מלחמה, ואותם שמאלנים הראשונים בחזית. למה? כי זה לא אותם שמאלנים, זה שמאלנים, ואנחנו הכללנו. ואז יש ימנים בבונים, הרסוואטים, מסריחים, לפמיליות, כל מיני מסריחים שיוצאים לרחובות לעשות טרור, וגורמים לנו לסנוע גם את הימין ולהגיד הם בבונים ומטומטמים, שבגין מתהפך 7,000 פעם בתוך הקבר שלו. כי זה לא הימין של בגין, זה הימין של ביבי. אז צאו מהסרט שלכם, אתם שונאים קיצוניים, אבל אתם מכניסים ללב שלכם, אתם שונאים את הכלל כי זה יותר קל, אין לי כוח לברור, תבררו. זה יגרום לכם להיות אנשים באמת מוארים. איזה הכללה לה פמיליה? מה, יש מישהו טוב בלה פמיליה? בוא תגיד את האמת. אתה רוצה לענות? בוא, תפרסם את זה מחר, אני אקבל איומים. יאללה, לזיין שלי. יש משהו טוב שם? אפילו לעוד כדורגל אתם לא עושים טוב. זה נורמלי, דפקתם לקבוצה שלכם בעצמכם. עד לה פמיליה, למה אתה מרגיש גבר? אתה מרגיש את החלק מהגנג, מהכנופיה של אנשים שלבד, ביחידים הם מפחידים, כמו בפרק של קופה ראשית. אבל ביחד הם יודעים לאיים. אף פעם אל תסמוך על בן אדם שבא בחמולה. הוא לא גבר. סורי, נשמה. לא חלק משום דבר, פשוט הכללת את זה כאילו זה אנשים זבל. כן אחי, בעיניי כן, אני אומר דוח, אני לא בא להתייפייף, לא מעניינתי מי ייפגע, אין שם אנשים טובים, למה אני אמור לאהוב אותם, אני מחולה עם כפיים. זה אנשים שעושים רק רע, גם לקבוצה שלהם בעצמם. לאוהדי כדורגל, לשם של הכדורגל הישראלי, להכל. שנאת חינם, כל מה שאתה רוצה. אוהד השתחרר בקוסימה של הרסאביץ' שלי, זה השיר שהוצאנו בשחרור שלו. אני לא יודע מה כהנה אמר בשביל לדעת אם הוא צדק, אחי. זה משפט שאני מכיר מאז שאני ילד, הכהנה צדק הזה שאתה רושם, אבל אני לא יודע מה זה אומר. להגיד לך את האמת, יש דברים שלא התעניינתי, שהיינו ילדים לא חיפשנו להתעניין בחדשות. איפה העולם? יש פה פשעי מלחמה והם לא עושים כלום? למה שיעשו כלום? תחשוב איזה נוח זה שהפלסטינים הם לא מדינה. אז אי אפשר לשפוט אותם על פשעי מלחמה, כי אין את מי לשפוט. מה תשפוט? רשות. הרשות הפלסטינית מתנערת מחמאס, כביכול. זה ארגון גרילה, שמקבל מימון. שמעתי, יש לך כמה אישיויות כפרה? מול נזקקים, כל הכבוד בהם. אז יש, גם פבלו אסקובר תרם לנזקקים, אתה יודע כמה אנשים הוא הרג? שתוק. אמר מה, לכל העניינים לעלות לרכבות בישראל? לא יודע. אין דבר כזה פלסטין, אל תרשוב את זה. מה עם בן גביר? עשו כשהבן שלו ישאל אותו, כבוד השר. סרטונים בטיק טוק, זה מה שבן גביר עושה, ומבטל פיתות. האילומינטי לא יתנו, לא השתיכו את עזה בכלל. הראו לכם סרטונים של סתם בניינים. ריקים, בלי קשר, אזכיר לכם, זה עזה. זה עיר של פועלי בניין. לא מציע לך, אחי. אני מקווה בעוד שיתנו אישור. מה אנחנו צריכים לעשות? לא?
לא, לא לקחת החוק לידיים. עדיין לא. אבל לא הייתי סומך על יותר מדי אנשים. תסמכו על האיש במראה. ועל מי שאיתכם בחדר. בן גביר זה פיטר גריפין מההתנחלות. כל הדברים שאמרתי שיקרו קורים, כי אני חושב בהיגיון. אמרתי לכם לאן הכסף יגיע. בספטמבר שעבר הזהרתי אתכם ואמרתי לכם לאגור מים. אמרתי לכם שהמזומן ירד ל-3,000. אתם לא האמנתם לי. אג'נדה 2030 in full effect. הרי 15 דקות כבר קורים. אתם נהנים לגור במגדלים. לא היה מטומטמים שיש לכם מרכז של ביג מתחת לבית. כי עוד מעט יגבילו לכם לאן תוכלו ללכת, אז כל מה שתצטרכו יהיו במרחק 15 דקות. איך מרגילים אתכם לזה בינתיים? קורונה, יש סגר, בינתיים יש לך מקולות מסביב לבית, ואיזה ספרים יכולים להגיע לבית, יהיה לך זה עניינים, ונרגיל אותם בהמשך את תו סגול, שהם ידעו מה קורה שהם צריכים לצאת. הם צריכים אישור מסוים בשביל לצאת. אתם חיים בסרט. חכו להחשכה, אותו החשכה. ממה אני מתפרנס? אני גנב. אל תשכח שיש עוד צד, אני שונא את השאלה הזאת, שאלה מטומטמת. אל תשכח שיש עוד צד נוצרי בנבואות שצריך להילחם בנו. כל הצדדים יילחמו, לא, ואל תשכח דבר אחד, הם לא באים להילחם, הם באים בפועל להילחם בנו. יחד עם המוסלמים. אבל אז הנוצרים יילחמו במוסלמים. יהרגו אחד את השני. זה הנבואה. אוקיי? זה מה שאלוהים יגרום להם לעשות, להילחם אחד בשני ולרצוח אחד בשני. להעלים אחד את השני. ואז אין נצרות ואין אסלאם. ברור? מה עשו לנו אז בתל אביב? חזרה גנרלית, הכניסו את כולנו לבתים, אמרו שם חבל מסתובב חופשי, ניסו את זה על אחד, הוציאו 1,500 חיילים לרחובות, ואנחנו סתמנו את הפה. אבל שפורצים גדר, לא. אז אין 1,500 חיילים. מה יקרה בסוף בסוף? נחיה. שים מבטחך בבורא עולם. חיים. אני לא בטוח אם זה מתנה, אבל מוות ללא סבל הוא מתנה. בשביל להגיע לנקודה הזאת, שים מבטחך בבורא עולם כפרה עליך. אתה לא מפחד מהמוות, אתה מפחד מהכאב ומהסבל. תאמין לי שאתה לא מפחד מהמוות. מי שלא מפחד מהמוות ומאמין אך ורק בבורא עולם, זה בן אדם שלא יפחד בחיים שלו. מי שנותן לפחד להיכנס לו ללב, זה הבעיה. תוציאו את הפחד מהלב. גם אני עכשיו, למה פתחתי את הלייב? להוציא את זה מהלב. אם אני התחתנתי, לא. התחסנתי, כן. אני נשוי אבל. אם אני מפחד, יש בי קצת פחד. אני פתחתי את הלייב הזה בשביל לנסות להוציא את זה ממני. אני תמיד, כן, אין לי מה... אני לא מוכר לכם לוקשי. אני מתחרט על החיסון, כן. איך עושים, מה עושים? ממה אני מפחד? רק על הילדים שלי. אני בעצמי קוסמו. לא עונה לי, אין לחוץ רצח. אחי, אם בן דוד שלך בעזה בתור חייל, הם נכנסו לקו, לא להטריד עכשיו חיילים עם שיחות טלפון. טלפונים שלהם מחובים, אסור להם. בשביל איכונים, בשביל זה, לא להטריד. הם לא לבד, יהיו בסדר. למה לא טסתי לחול? למה שאני טוס לחול? אני משנה לשנה... עוד יותר מתחזק בבורא עולם ורק נצמד אליו יותר. נראה לך באמת שאני אברח?
למה שאני אברח? אני יותר מרגיש אותו. אם אני מניח שמבקשים ממני, כן. יצא לי להניח די הרבה בתקופה האחרונה. אני צמתי בכיפור בגלל שהבן שלי ביקש, והבן שלי מניח כל יום. בנט אקבר גבר. אקבר גבר. והדודה שלי נחטפה, חיים שלי, תחזיק מעמד, אין לי מה להגיד, מה לעשות, אין, תחזיק מעמד, אחי. אני לא אשקר לך ואגיד לך, יהיה בסדר, בסדר לא יהיה. אבל תחזיק מעמד, תקווה לפחות למינימום בשורות טובות. זה מקסימום שאפשר. מקסימום לא יהיה פה בחיים. הם לא יחזרו אותם בני אדם. זה משהו שאתה חושב שבורא עולם, בורא עולם מה שהוא רוצה אני עושה, מה שהוא רוצה הוא מבקש ממני, אני לא קורא את זה בספרים, סורי, אני לא מזלזל, אבל לקחו את הדת לאלף ואחד מקומות והפכו אותה לרב מחר, אני לא יכול להאמין בזה, אני מאמין במה שאני מרגיש, ומה שאני מרגיש זה הוא גורם לי להרגיש, אז כשאני צריך אני מניח, והוא מראה לי מתי שאני, היה לי הזדמנות לפני 3 שבועות, סיפור אמיתי, חיכיתי לשליח של המחתרת, עכשיו קבעתי איתו, עכשיו אני מפספס אותם, הם לא מחכים. קבעתי איתו ואמרתי, טוב, אני אחרי תל אביב ואני אוכל חומוס ואני אספיק עד שהוא יגיע. אנחנו בדרך חזרה וכבר אני מקבל את ההודעה שהוא בדרך אליי ואני אומר לילד, יו, בוא נלך כי חנינו רחוק. אמרתי לו, בוא נלך ברגל, אנחנו אוהבים ללכת ברגל. בוא נלך מהר. ובדרך מול כיכר רבין, ביקשו ממני להניח תפילין ואמרתי, יו, חיים שלי, אני מה זה ממהר. ועשיתי את זה בלב כבד ו100 מטר קדימה אמרתי לילד, אני הולך להצטער על זה. אומר לי על מה, אמרתי לו שאמרתי להם לא. ואני ממשיך ללכת, ואז אני מקבל את הטלפון שהשליח נסע. באותו יום לא ישנתי רגוע. יש רגעים ש... הוא אומר לי, תניח. שמבקשים ממני, באותו רגע אלוהים שלח מישהו לבקש ממני להניח תפילין. ככה אני רואה את זה. ובחיים אני לא אומר לא יותר. זה כאילו אין מצב. ולא בגלל המקרה הזה, אבל בגלל שזה היה כל כך חזק ועוצמתי, לא בגלל שפספסתי, כי בגלל שאמרתי לילד באותו רגע, אמרתי לו, אין, תראה מה זה, אני אפספס, ואני אומר לו, אתה תראה, בגלל שלא הנחתי תפילין, ואני אומר לו, בדרך, אתה תראה, לא הנחתי תפילין, ואתה תראה עכשיו, השליח יחיסה, וטק, אני מקבל את ההודעה, ואני מסתכל על הילד, ואני אומר, אתה רואה? הייתי עצבני. כי הלכתי, הם כבר לא היו שם, זה בייס לי את התחת. ממש בייס לי את התחת. אני עכשיו עצבני בגלל זה. סמק. לא, לא אמרתי שזה חובה, אמרתי שמתי שהוא רוצה הוא שולח. לא להווה את המילים שלי, אני לא אידיוט. ראיתי כמה בורחים מהארץ. אתה עובר דילול וחמסין מהקורונה, אתה אפילו לא יודע כמה מתו פה, אחי. לא מפרסם לך מספרים אמיתיים, כפרה עליך. מה אתה חושב שהאתר של משרד הבריאות זה אתר של משרד הבריאות? אתר ממשלתי, דול ביוב. בורא עולם בודק אמונה לו לפי כמה פעמים אתה קורא ספר. לפי כמה פעמים אתה פונה אליו שאתה באמת קשה לך או טוב לך. מתי שאתה יודע להגיד ברוך השם ולא ברוך השם. זה השיר שכתבנו על אדון הסליחות. אם יש שיר שאני רוצה שייצא, זה ועל המחנה. והשיר על האונס. 3 שירים מעניין אותי בכל האלבום הזה בתכלס. עם כמה שיש שם לעתים וזה. אם נגיע למצב שנוציא את האלבום. נכון, טוב מאוד שהיה אהרון. רק בורא עולם. תראה, רק אתה מדבר על בורא עולם, יורדים לך פה צופים. שתבין כמה אנחנו עדיין לא שם, כמה אנחנו עדיין צריכים לסבול. ולא בגלל שיורדים צופים, לא מעניין אותי הכמות של צופים, סתם נותן סטטיסטיקה שתשים לב. ברגע שאתה מתחיל לדבר על בורא, ברגע שאתה מדבר על פחד, שנאה, אנשים נצמדים למסך. זה מטורף, כאילו כמה אתם לא קולטים את הדברים הפשוטים האלה. כמה סרטונים של הידוענים שלכם היום, זה שרמוטה, מניאק,
אני לא סתם אומר את זה, לא בא לי לרדוף אחרי אנשים כמו אופק מזרחי או ניר בנילש, אבל זה הומור, הומור של עבריינים שהילדים שלנו רואים את זה. יש אמן, יש שרמוטה, בן זונה, זה. מתי ראיתם את מה קשור, יורדים אחד על השני? או את אסי וגורי. או את אליב מריאנו. אתם לא שמים לב מה נהיתם בתור התרבות צריכה שלכם מלמדת הרבה עליכם. הרי אתם יודעים מה מדברים על לשון הרע, ואני בן אדם שלשון הרע לא רחוקה ממני. בסדר? איך כל אלה שיודעים כל היום להצטלם עם כיפות וללכת מתי שצריך לסליחות ולהעלות את הסטורים בשביל לקבל מכם מחיאות כפיים כל כך הרבה מקללים. זה השני שלי, מה אתה מזיין את המוח? דברים קצת מתנגשים. אני מאמין בתורה שאני מאמין שקיימת, עשרת הדיברות. הזוהר, ספר חנוך, דברים כאלה, לא דברים שמקסמו לי לספר ואמרו לי עד לפה זה מה שאתה צריך לדעת וזה גם רב מחר וזה עולה כסף. בוא, תורה ניתנה בחינם. אם תחיית המתים תהיה בזמן הקרוב, אנחנו הדור שנזכה. זאת אומרת, הדור הזה יראה את חיית המתים. בין אם יהיו פה ראויים לזה או לא, הבנתי שבסופו של דבר, גם אלה שיחזרו, יישארו עם אותם חטאים שהיו לפני, אם אני חושב בהיגיון. זאת אומרת שכולם יקבלו הזדמנות למעכשיו לאפס את עצמם. כי אלוהים סולח כל הזמן. לפעמים אני כועס עליו שהוא סולח כל הזמן. אבל אסור לי. מי אני שיחס עליו? אני לא יכול לשפוט בני אדם, כמה שאני עושה את זה. אני מכה על חטא הרבה, אבל מה אני יכול לעשות? מה זה אומר תחיית המתים? פשוטו כמשמעו. וזה הכניסה של משיח תהיה מהשער הזה, שער הרחמים. חבר'ה, יש בוסלבים שקלו קברים בשער הרחמים רק בשביל לנסות בתחיית המתים להיחשב כיהודים, זה לא יקרה. יש דברים, לכו תחקרו קצת. איפה אלוהים היה אתמול? אלוהים היה אתמול בכל זה. קפת התעוררות, מה יש לכם? איפה אלוהים היה אתמול? אתם מאשימים את אלוהים? אתם לא מתביישים? הוא זה שנתן לכם חיים, הוא גם יש לו זכות לקחת אותם. תתביישו לכם, איך! איפה אלוהים היה אתמול? איפה אלוהים היה בשואה? איפה אלוהים היה בזה? אתם לא מתביישים? כשתגיעו לשואה בכלל, מי נתן לכם את האופציה? איך אתם לא מתביישים להטיל ספק? סיקסטי-ניין אומרי, חיים שלי בלב, שיביא מה שהוא רוצה ומה שהוא צריך, מגיע לו. מי יותר גרועים מוסלמים או נוצרים? כרגע אנחנו רואים שהם מוסלמים. אתם לא נורמליים שאתם שופטים את אלוהים. אתם פשוט תתביישו לכם. די, דיברתי עם עומרי, דיברתי לפני יומיים. כן, אבל לא לשכוח שמשיח מגיע בפסח, זה יכול להיות גם פסח עוד 10 שנים. גוג ומגוג זה לא מלחמה שתהיה 6 חודשים. זו מלחמה שאמורה להיות המון זמן, עד ביאת משיח. אתה קודם כל צריך לראות את הנוצרים באים עליך, יחד עם המוסלמים באים עליך, מכל הכיוונים, מכל החזיתות. זה יגיע לירושלים, הם יחסלו את עצמם במריבה על ירושלים. אוקיי? ואז משיח יתגלה. זה מה אומר על גיא אוכמן, שרק ישמור על עצמו. פרה עליו. גם סטטיק שישמור על עצמו. כל מי שבמילואים שישמור על עצמו. זה לא ביפים, וזה לא מוזיקה, וזה לא מעניין אותי. זה סטטיק נתן הרבה לצבא.
פה זה משהו אחר לגמרי, זה לא מעניין. שיחזור בשלום ושיעשה מה שהוא צריך לעשות. הוא קצין במודיעין, אם אני לא טועה. הוא התפקיד שלו חשוב, הוא לא... זה שיעשה מה שצריך לעשות ושיחזור בשלום. ממש לא הזמן לשטויות האלה. אתה חושב שאתה המשיח? נו, אז תחשוב שאתה המשיח. אתה אומר גם אני, כאילו יש פה מישהו בלייב הזה שחשב שהוא המשיח. כל מי שהלך, שיחזור כמו שצריך. צריך אנשים כאלה וצריך שהוא ילך יעשה מה שהוא צריך לעשות. כל צעד שלנו נשמה, ראית מה הלך פה בחצי שנה האחרונה, כל יום הוא פה. למה אני במצב שכזה? אתם לא מתעוררים עדיין, זה מטורף. יש לך דירה בצפון? נעלה ל-700, עד הבוקר זה 1,500. עדיין לא הציעו לנו צו 8. שמעתי קולות שלנו, הם אומרים לי שאני משיח. טוב, אחי. אם אני חושב שזה סוף העולם, הלוואי, הגיע הזמן. אני בצד של טאנוס, הרסנו את העולם, יותר מדי בני אדם מסריחים. אם אני מאמין באילומינטי, לא בדרך שלהם, בני זונות האלה קיימים, השרמוטות האלה. אתם עוברים כרגע את חלק מהאג'נדה שלהם. לא, הם מתעללים בשבועים שלנו, אנחנו מחלקים לשבועים בשבועים שלהם. בשבועים שלנו אנחנו מחלקים להם סנדוויצ'ים. ברור שאני אלך, מה אתה מפגר? הגשנו היום מכתב כל היחידה שלי, חתמתי עליו, כאילו, דיגיטל. יש חדירה מהים? הנה, חדירה מהים באזור זיקים. הנה, התחלנו מלחמה מכל החזיתות, אמרתי לכם, הולך להיות לילה שחור. תודה, אורי, תודה. הוסר החשש מהצפון. לא הוסר ולא בטיח. אחי, אם אתה לא תגיע לגיל 50, אז אלוהים קרא לך. תרגע. תפסיקו לחשוב על המוות. מה אתם חושבים על מוות? מי שחושב על מוות כברכה, יקבל אותו כמתנה. מי שחושב על מוות כפחד, יקבל אותו בזעזע. אנחנו לא מפחדים מהמוות, אנחנו מפחדים מאיך הוא יבוא. ממה יקרה. אני אסבול, יכאב לי, זה הפחד שלנו. עומד להיסגר, אני פותח לכם עוד אחד. זה שאמרו תפחד, אתה באש לך, חולה עליך, עמית, אבל כפר עליך, אתה לא טיפש. אמרו, בוא נאמין להם. שנייה, אני סוגר, פותח עוד פעם. כל אחד קונה מוות ללא לקום, בלי להרגיש כאב. מה יש לך? אחי, זה 90% סיגריה, מה יש לך? סתם לא, אבל אני כבר סנוט דוג, אחי. תכלס הריאות שלי מפימו, זה לא... לא הוסר איום ולא הוסר בטיח, כל המטוסים בדרך לצפון. נכון, כל מה כתוב אחי. סולצ'וק, מה העניינים כפרה? מה
מה עם הילדים? מה עם מיניסול? כבר גדלה, לא? אני מתקשר לאנשים ואומר שיש לו מישהו למשפחה אצלו באמבולנס, הוא רוצה להגיע. עדיין לא הקפיצו אותנו, לא? לא, לא ישנים אצלי. גיסתי ויפית בסלון, לדעות, כן. בכפר, לא, איזה כפר סבא, הייתי מת מפחד אם הייתי בכפר סבא, לא בא להפחיד אותה, ברמת גן, איזה כפר סבא. אז אני מקווה שבעזרת השם יעבור ויהיה את השקט של הבנות שלך. מה המצב יד מחר בבוקר? יותר גרוע. אתה תקום כבר לארבע ספרות. זה כבר הרבה אחרי ארבע ספרות, אבל... עכשיו הלוחמים האמריקאים באים. למה אמרתי בלייב שאני מעדיף את אריק על אוזי? כי אוזי, אני מעריך אותו מאוד. הוא היה דמות מאוד משפיעה, הוא גם משפיע על הילדה שלי. צריכים לראות את השערה עם המיקרופון הזה. אחד הדברים היותר גאוניים. הוא השפיע על הכתיבה שלי המון. אריק איינשטיין השפיע עליי כבן אדם המון. אריק איינשטיין זה... אני כל כך רחוק, אבל זו השאיפה שהייתי רוצה להיות כבן אדם. הייתי רוצה את השלווה שהייתה לו, הייתי רוצה... את הכעסים שהיו לו, הייתי רוצה את הפשטות שהייתה לו, את הכיף שהיה לו, את הכיף מהפשטות. זה דברים שהם כאילו, אני מנסה ליישם בחיים שלי. הוא בן אדם קסום היה, אריק איינשטיין. הוא באמת היה ארץ ישראל היפה, אי אפשר להגדיר את אריק איינשטיין אחרת. זה יותר גדול מאומנות בעיניי. איזה מוזיקה אם יש מי על הילדות שלי? מוזיקת עולם, ללא מילים. נעימות ומנגינות, קפה דל מר, עניה. כפר עלייך, צריך לשבת קפה. צריך לשבת קפה. אריק איינשטיין היה חד לדור, לא... איך אני יודע איך הוא היה בתור בן אדם? מלראות איך אנשים היום מדברים אליו, מלעקוב אחרי הקריירה המוזיקלית שלו, מלשבת פעם עם מיקי גבריאלוב ולשמוע אותו מדבר אליו, מלעשות שירים עם שיר הגבריאלוב באלבום הזה, כי רציתי זיק לאריק איינשטיין לפחות, ובבחינתי היא כמו בת סנדקות שלו, וזה זה, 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 להיות קרוב לבן אדם שהיה קרוב אליו, זה בעיניי משהו. אהבתי את אורי זוהר ברמות בגללו, ואהבתי את... זה קשה להסביר, לא הכרתי את הבן אדם יותר מדי, אבל מלראות הרבה על החיים שלו, וכל דוקומנטרי עליו, וכל אלבום שלו יש לי בבית, וכל... איש קסום שסיפר את החיים בצורה כל כך קסומה, וזה... שוב, אריק איינשטיין זה אחד לדור. יש לנו דרך להילחם באילומינטי, אלוהים נלחם, כפר. הדרך שלך להילחם באילומינטי זה להיחס בבורא עולם. אילומינטי זה שטן. אתה רוצה להיחס בסמאל, תהנה, כפר. גיא יוחמן מלך. עידן עמדי מלך. צחי הלוי מלך. אני לא יודע מי זה טל מורד, סורי. סטרטי גם מלך שהתגייס, כל הכבוד. בדברים האלה, יישר כוח. שיחזרו בשלום, שישמרו על מה שצריכים לשמור, ושיעשו את התפקיד שלהם הכי טוב. לא בושה בכלל, אחי, סטטיק מלך, כל הכבוד לו. אחי, אין לי את ה... אני לא... זה... לא ילד כפות כפרה, תעשה לי טובה.
רותם, תשמור על עצמך כפרה. שחף רז גם כן, שיתגייס, כל הכבוד. סטטיק עשה, התגייס למילואים, קצין במודיעין. מודיעין או תקשור, אני לא זוכר. יושב במודיעין, כמעט בטוח. רותם, תשמור על עצמך כפרה עליך. בשורות טובות, אלי. לא, זה לא קשור. אני לא רוצה להוציא שירים עם אף אחד, זה לא קשור. זה, אין פה קשר למוזיקה כפה. חבר'ה, יש הרבה אנשים שירכבו ויספרו לכם שהם מתגייסים וילבשו מדים ויצלמו את עצמם בשביל לייקים ואהדה. בסדר? יש הרבה בלופים, לא להאמין לכל אחד, יש הרבה אנשים שמחפשים לרכב על זה. לא, סבלימינל והצל שרים לכם על גוצ'י ושנל. לא, הפסיקו לעשות שירים כאלה. כן, ליאור אסולים גם כן, כן. התקפו, התקפו חזק מאוד, יש לנו עוד כמה תקיפות מאוד חזקות לעבור. אני לא בטוח שזיינו את עזה, לא להתלהב, חבר'ה, תשכחו. איזה מזיינים ואיזה עזה. עזה תורמת להם למלחמות של האילומינטי. כל עוד עזה קיימת, יש איום, כל עוד יש מלחמה, יש כסף לגלגל ממלחמה, לא לשכוח את זה. שוב, שולחים הודעות, להעביר בביט, להעביר בדברים כאלה, פורצים לאנשים לטלפונים, לא לעשות את הדברים האלה. אתם רוצים, אפשר לנסוע, אפשר איזה, יש נקידות, יש אגודה למען החייל, אפשר לתרום להם ישירות. הם מעבירים הכל לחיילים. אגודה למען החייל לא לוקחת כלום לעצמו. עוד לא קיבלתי מילואים, לא. אריק איישטיין, הכדורסל הארקד. אז זה שווה הרבה כסף, מייקל. מה אין עם כפר? בינתיים לא עושים כלום, אני לא מבין את זה. גם לא יעשו. אתם כרגע מפוחדים, אתם בבית. סיפר לי בן דוד שלי, הוא אומר לי, זה המילואים הכי מוזרים שהיו לי, זה הקריאה למילואים הכי מוזרה שהייתה לי. אני לא מוצב במקום שהייתי מוצב, אמרו לי, תגיע לפה, תגיע לשם. הכל עוד בערפל. למה מפחיד בהרצליה? מה יש בהרצליה? הכל מוזר, מטוסי קרב מארצות הברית. בבקשה, מלחמת גוג ומגוג התחילה, רבותיי. כן, אריק היה אלוף ישראל בקפיצה לגובה, נכון. יש הרבה דברים עליו שלא יודעים. תחשבו כמה קריירה שלו אנחנו... כמה חיים היה לבן אדם לפני שהלך, זה בדי, בגלל זה תאריכו כל דבר. אני בטוח שהוא לא פחד למות. כוחו של התת מודע, אמנות המלחמה. תמיד אני אומר, תתחיל מהשניים האלה, אחרי זה ניתן לך ספרים כיפים. עוד לא קראו לי צו 8, לא. כל הזמן לי בטלפון. ראית מה מישל טרוני אליו? לא, אחי. אני לא עוקב אחרי אף אחד. שלחו לפה לסט מטוסים, בבקשה. מלחמה, רבותיי. טילים מסוריה הולכים להגיע, טילים מזה. ארי גם שיחק ממש טוב בקולנוע, נכון? מציצים, מה הסרט?
מה התפקיד שלי? חובש. זה התפקיד שלי במילואים. אני ביחידה מוטסת בחצרים, אבל קיבלנו פטור אחרי עופרת יצוקה והגשנו בקשה שבטלו, נראה מה... זה בטח יקראו רק אם ממש יהיה. תחיית הבתים תהיה רק ליהודים, כן. רעיון חודש 9 עם ילדה בבית. וואי, גם גיא הוכמן. אתה כאן דבר על גיא? כי גיא גם כן השאיר את אשתו חודש 9. וילד קטן בבית. הוא זכית בו לעבדים. הוא היה אבא של ילד בכיתה שלי. של אוהד. אוהד היה בכיתה איתי. כיתה מקבילה שלי. כיתה מתחתה, אני לא זוכר אפילו. זה היה אוהד או... כן, אוהד, אני כמעט בטוח. ברמתכן. כמה טוב שבאת הביתה. השיר שאני הכי אוהב זה אוהב להיות בבית. אבל זה כן אוהב יותר קצב. למה קיבלו פטור? אנחנו לא בדיוק אוגדה שזה, זה אוגדת נונמם שהיא מוטסת במקרים חריגים. אם האמריקאים הגיעו, אז יש מצב. אחיין של אוזי? אז, לא, לא, עם הבן שלו, אז, עם הבן שלו, אז לא, אני לא זוכר את השם שלו. הבן שלו היה בבית ספר איתו. תחיית המתים זה לכל יהודי, כן. זה לא משנה אם הם פשעו, הם מקבלים הזדמנות להתחיל מחדש יחד עם אנשים שראו את תחיית המתים. נראה לך שיחזירו את החטופים? אני לא יודע. עידו חיטמן, עידו, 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 עידו. וואי, אוהד, בגלל זה זה ישב לי בראש. אוהד ועידו זה כמעט אותו שם. עידו, גם תראי, הוא בגילי 39 עידו. כמה עידו? טוב, זה מה שצריך בזמנים קשים כאלה, טוב, נשאר. לך תראה סרטונים על טבע. עכשיו. איך להוציא את הסרטונים מהראש? שים National Geographic מההתחלה עד הסוף. National Geographic Wild. תטבע. ושים מוזיקה מרגיעה ברקע. שים לך מוזיקת עולם, תרשום קפה דל מר. איך תרשום קפה דל מר? שים ברקע. גיא נשמה טובה. גיא ששמו לא משנה שהוא העלה אותי לסטורי. גיא גבר עולם, מה שהוא אמר אתמול בסרטון בטיק טוק על המחדל, הוא בא מאוגדת עזה, הוא יודע מה זה, לא הגיוני הדבר הזה. כל הכבוד לו, והוא גב גבר, ושיחזור בשלום, בעזרת השם. מה אכפת לי מי אלה הסטורים חיילים, אני מחפש לרכב על העניין הזה עכשיו. כל האלה שהם אמורים להיות הסברה עלק. הייתי מקפר חטאי. זה לבילויים, נתנו לנו קורס חופשי, כאילו כצ'ופה רצאתי חפשש 4 חודשים לפני. בעד 10, כל יום הביתה. עשינו את הקורס, כל יום הזה 7-8 בערב. ומתנת טירונות מאיתך המפקד שלי. מתנת טירונות, מתנת מילואים. כי לא היה לי תפקיד במילואים, מקפר חטאי זה לא זה, וגם ממין, הסוללה שלנו כבר יצאה מפעילות מבצעית, הוציאו אותי לרוק אחרי שהשתחררתי. אני מקווה שיקפיצו, אני מקווה.
בעד 10 ישן, כן, מה אתה רוצה? אני עתיק, אחי, אני בן 40. לא, אין חפרפרת, יש מחדל. אתה טוב לך, זוכר את העבודה, בטח. הגזמת. צריך רענון כמו כל דבר, יעשו לנו רענון אם יקראו לנו. לא מוציאים אותך ישר ככה. רגע, רגע, כפר. היית רוצה לחזור לשנות ה-80 בנקישת אצבע ולחיות בלופ את ה-80, 90 ועד 2005 הייתי רוצה לחיות בלופ, 25 שנה בלופ כל החיים. קרבי זה נחשב, עשינו קורס חובש קרבי. כי הפלוגה היא מבצעית, היא מוטסת, אני לא זה, אבל עשיתי קורס כאילו מלא, קורס חופשי מלא. אני עדיין נחשב תומך לחימה, אני חושב. גם אם אני 0-7, זה לא... נונמן זה ככה. אתה חושב שזה הולך להיות גוגו מבוקר? למה האלוהים ברא את אותם חרות כדי שאתה לא תהיה חר? פשוט, אחי. התשובות נמצאות אצלך, אתה לא חושב, אתה שואל, אל תשאל, תחשוב, תשאל את עצמך את השאלה, תראה אם יש לך תשובה, אם ההיגיון עובד, אתה תמצא את התשובה, מה יש לך? למה אלוהים ברא חר? כדי שאתה תדע לא להיות חר. אני גם, אני מרגיע את עצמי בזה שאני לא רואה את הדברים האלה, משחק דוקי כאלה. לא לכולם יש היגיון בריא. זה האסון שלנו. ואם נתן לנו היגיון, אנחנו בוחרים לא להשתמש בו. אנחנו לא משתמשים בשכל. בשכל כשכל ובלב כלב, אנחנו משתמשים בלב בשכל ובשכל עם לב, טמטום. לא חושב על השכירות, איזה שכירות. יש בו עוד שהיה כפת סייבר בגלל זה, זה אח שלי. עוד פעם אני צריך להסביר לך. כפרה, לפני 20 שנה הייתי בצבא. תצפיתנים מתצפתים עם משקפת. משקפת לא עובדת על סייבר. הממקוף לא עובד על סייבר. זה הדברים הראשונים שנמצאים בכל עמדה. אז יש לך אולי גם מוצרים חדשים שעובדים על סייבר ואינטרנט ועניינים, אבל אם הם לא עובדים וזה נופל, תמיד יש בקאפ. לא לבלבל את הביצים. טוב? מי שלא לא מבין שלא ידבר שטויות. הלב ייקח אותך להרפתקאות, השכל ישיר אותך ישר, אז השכל נקרא ישר, ובחורות שהוא לא צריך להתאהב, הלב סומך על אנשים שהוא לא צריך לסמוך, השכל תמיד עושה את ההחלטה הנכונה. ממש חשוב כאן נריה. תודה שאתה עושה את הלייבים האלה, זה עוזר. באהבה, נשמה, באהבה.
נו, 100 מטר, נכון? הנה רושם פה מישהו, 100 מטר מהגדר, תצפיתן לא רואה אותו, לעומת עושה צחוק ובאים עם טנדרים. די, נו, כן, קשל סייבר, אחי, טוב. קשל שכלי אולי. יגיעו טילים לחיפה, יגיעו טילים לכל הארץ. כל הארץ תהיה מותקפת. יגיעו לחיפה, יש לך את הצפון, מה אתה נורמלי? חיזבאללה יושבים בצפון, מה אתה חושב? אתה מוגן? אתה מוגן מטילים מהדרום. הדדי, נאור, תודה מותיק. שמעת שהמחיר של המים יעלה? שמעת שאמרתי את זה ב-2022, ספטמבר? שאמרתי לאגור מים? אתה זוכר את זה? או שאתה לא זוכר? צוחקתם עליי. העליתם סרטונים שלי בטיקטוק על קבל עם שוגע, לא? זה היה, אני משוגע. אמרתי לכם על יום הפקודה בחינוכית. 3 שנים הזהרתי אתכם מיום הפקודה. 3 שנים. לכו למסיבות, יש הופעות, יש זה. ביטלו לכם ברונו מארס, הייתם בנועה קירל. חשוב. אחדותנו בהופעותינו. סטוריינו. חשוב, הסטורי. בטח שיש תקיפה על יישובים בצפון ואתה חי בסרט. חיזבאללה סתם פחדנים. טוב, כפר. תזכור שחיזבאללה יותר אכזרים מחמאס. איראן נתנו פקודה לערביי ישראל להצטרף? כן או לא? נתנו, נכון? ולכל ערביי הגדה ולכל ערביי הזה להצטרף ולהיכנס. עוד נתנו הוראה ללבנון, נתנו הוראה לזה. יום הפקודה, כפר. הוא לא מעשו ממש לא בטראומה ולא כלום. אתה יכול למצוא בכל מקום, עידן. ובגבול לבלות בבסיס, אותו עושה להם, אני מקווה שיהיה בסדר. תהיה ערני, טל. להיות ערני. כל היום להיות ערניים. אל תשכחו שהם תקפו בסיס שלם של חיילים. להיות ערניים. אם היה סטורי במלחמת יום כיפור, מה היה קורה? היינו מפסידים במלחמה. זה ההבדל בין החיילים של אז לחיילים שלנו. החיילים שלנו מציינים, מחפשים לעשות לייקים על כל דבר. פעם היה מלם. אתה יודע מה זה מלם? לא מצלמים חיילים, לא מעלים. אפילו בפייסבוק בהתחלה לא היו מעלים תמונות על מדים, היה אסור. פתאום עכשיו כל אחד, תראו אותי, אני על מדים, אני חייל. למה אני לא מגויס? אני נשא גדיים. לא יודע. אני לא גייסו את כולם. אני עדיין חברים שלא גויסו. לא אמצא לך סיפורים. אחי, אני יחידה מסורגת. אני לא מחפש מחיאות כפיים. צריך לעשות מה שצריך לעשות. אין פרסום ברגעים האלה. אלה שכן התגייסו ואתם מכירים אותם ידוענים ועניינים שיחזרו בשלום. סטטיק וגיא אוכמן ועידן עמדי וצחי הלוי, כל החבר'ה האלה שיחזרו בשלום. זה גיוס נרחב לא כללי, עדיין לא כללי. שיהיה גיוס כללי, זה כבר הודעות בטלפון, אוטומטית אתה מקבל טלפון. אני גייסתי ב-2002, מרץ 2002. בגיל כזה, ממש לא ממש, בגיל שלי כן, שיעשה מה שהוא רוצה, בגיל שלי אני לא יהיה פה, הוא יהיה בגיל שלי. איך אני לא מוקפץ, אני עושה. חכים, אני נון מהם אחי, בינתיים לא... אפשר לדעת למה יש עדיין בניינים בעזה, כי עדיין עושים כסף ממלחמה. ברור שהייתי רוצה לעלות על מדהים את הדפוק. אז חתמתי בבוקר, אני מקווה שזה, אנחנו קיבלנו פטור אחרי עופרת יצוקה, אבל אני לא יודע. המבצע האחרון שהייתי בו, עופרת יצוקה.
2008. קיבלנו פטור ב-2010, יחד עם אותו קרא להשתתפות. אבל הפטורים האלה לא שווים כלום בתכלס. להתגייס אחרי פריצות דיסק, שאלה היו הצרות שלי כפרה. מה שאני עברתי בצבא, בשירות שלי, אחי, מבחינה בו. הם קוראים, בטח שאני מגייס. כן, לבנון השנייה התחילה שנה אחרי. היינו עוד עם זה, ידענו לפני, כי היינו עם האמריקאים כל השנה האחרונה ספיק. היה כמו התחלה של מלחמת מפרץ השנייה, ואז התחיל גם במקביל, כשאני השתחררתי. אבל בלבנון השנייה לא הייתי. איפה שירתי? בביסלח 314 ובסנאם 883, וסיימתי בחצרים. תראו תראו את הטמבל הזה, הנריה הזה מנסה כבר שעה, גם לשאול אותי על כמה אני מעשן, כמה זה, ואז תראו מה הוא רושם. בשביל שאני אקריא את זה, ואז הוא יגיד זה, שיצייר נרטיב, כאילו אני מלכלך על חיילים. יש לי בעיה עם חיילים שמעלים טיק טוק נשמה, ותרשום את זה כמה שאתה רוצה, הטמבל, כי חיילים לא אמורים לעלות טיק טוק. זה מלם. אתה יודע מה זה מלם? או שאתה ילד טמבל מטומטם שמחר הולך לבית ספר, או בזום. ילד כפות? אתה יודע מה זה מלם? מודיעין לפני מבצע. שאתה יודע בדיוק מי חייל, מי לא חייל, אתה יכול להתבעט עליו. בטח היום בעידן הסייבר טיפש. אתה יכול להתמקד על הטלפון שלו, אתה יכול לדעת איפה הוא, אתה יכול לחטוף אותו, אתה יכול לרצוח אותו. ככה קיבלת שחמט ואתה ילד טיפש ומטופש, ואני מאחל לך שמתישהו תקבל שכל. טוב מתוקי? עכשיו תקלל אותי, אם אתה יכול. תוכיח כמה אני צודק בניתוח בני אדם. מאיפה אני? מרמת גן. רעמת רובה. למה אני ככה? ככה. עכשיו הבנת למה לא מצלמים חיילים? אני בא מתקופה שהיה אסור. אסור לצלם את עצמך עם מדים. אתה כנראה לא מבין בזה, כי אתה מהדור הרופף המטומטם הזה, וגם הכל יש לו במכשירים, שיודעים מה זה דוסה מגיל 8, ולא שותה אלכוהול, בירה נשך. שותה אלכוהול, אסור לי, אם אני שותה אלכוהול על ההיסטר. אני אהיה בבית חולים. צודק בהכל חוץ מזה שאומר, שאתה אומר שאלוהים קיים. באמת למה? בוא תסביר לי למה אלוהים לא קיים. אני רוצה שתסביר לי בבקשה מדעית למה יש לך רגשות, אוקיי? למה אתה מרגיש? למה אתה חש? בוא תסביר לי אם אתה יכול בבקשה. למה אתה יכול לתקשר איתי? לדוגמה, מדעית תסביר לי אם אתה יכול בבקשה. חבר'ה, דיון מעניין. בוא נראה. אתה רוצה לעלות? אני לא אזלזל בך. אני מכבד את הדעה שלך, אבל בוא, אני רוצה לשאול אותך כמה שאלות. אתה רוצה לעלות? הוא עוד לא שלח. רון, לפי המדע אין אלוהים.
האם יש אבולוציה? כן, כן, אבולוציה. בוא תסביר לי איך אני מרגיש, איך אני חש, איך אני יכול להסביר לך מה אני מרגיש. סבבה, מכבד אותך נריה. שאלת שאלות שלך בצורה יותר מכבדת, תקבל תשובה מכבדת וגם אתה תחכים. לאו דווקא ממני, כל בן אדם. יראו למרכז בטח. זה הסחת דעת הכי גדולה. בשביל לפרוץ מהצפון, בשביל זה יראו לכם בכל כיוון. יש לכם תהילים עוד בדרך מלא, אלפים. מת לראש אותך בראש בראש נגד דני. אני לא רוצה להיות בראש בראש, אני מכבד את הבן אדם. אני חושב לפעמים שהוא מעלה סרטונים בשביל המטרה להעלות סרטונים. אל תעלה סרטון כמו שאלת היום. זה בורות. והסרטון הראשון שהסתכלתי ואמרתי, בוא נה, אתה לא משכיל בדבר הזה, אתה סתם זורק סטטיסטיקות וטמטום. בדיוק כמו שאמרתי, פיני ברל, אח שלי, היום התקשרתי לראות מה קורה איתו, כי הוא גר בדרום. התקשרתי לראות, וזה עניינים בלגני. גם פיני, בספורט, אני נותן דוגמה, כן? בוויכוחים מושכלים, זה למה אני מכבד את דני לדוגמה. אבל אל תגיד דברים שהם רק סטטיסטיקה ובולשיט. כי אם זה היה מגיע לילד שלך, היית מדבר אחרת. אנחנו בסופו של דבר צריכים להבין דבר אחד. היה פה מחדל. מי שלא מבין צבאית, שלא ידבר. שלא ידבר. אני לא יודע מה הוא עשה בצבא, אני לא מזלזל בו, אם הוא היה בצבא, כן היה בצבא, זה לא מעניין אותי. אל דבר בבורות. בטח לא בן אדם שבא להראות לנו כמו הידת האנושי. מכבד אותו מאוד, הוא בא להחכים את הדור. הוא אתאיסט גם. אז בוא, יש הרבה דברים שאני לא מסכים איתו, אבל עדיין. היה פה מחדל, איך שלא הסתכלו לזה. להוציא סרטון שאומר שלא היה פה מחדל, נו באמת. מה אתה אומר לגבי שארצות הברית בסדר, זה חלק מהאג'נדה. אנחנו משרתים את ה... לא מדען, אז אני לא יכול לתת לך תשובות לשאלות. מדען לא יכול מאוד. יפה מאוד, נדב. זה שטות, בגלל זה רשמת שטות עם שתי תף. אתה שואף להיות משכיל, לא נעים לי לרדת עליך, כן, אני לא יורד עליך. אבל אתה שואף להיות משכיל אפילו לכתוב בעברית, אתה לא יודע. פעם סוס, שהי פעם צמח. שיכול לדעת למה הם לא מרגישים, או אם הם כן מרגישים לעומתך, ולמה אתה מרגיש יותר חזק. בוא תסביר לי. זה שאין תשובה למשהו לא אומר שהתשובה היא אלוהים? התשובה היא בהכל אלוהים. כן, אני סטלן, כי אמרתי שאין דבר יותר גדול מאלוהים. אתה מבין איזה אנשים פגרים. בא לך להיות נחסם גם, כל האישיויות שלך? ברקאי, אין לי בעיה לחסום פה אנשים, אחי, אני לא מחפש עוקבים. אין לי סבלנות לטמבלים, זה פשוט מוציא אותי מאיזום. בואו נראה, זה שיש תשובה לזה לא אומר שיש תשובה לאלוהים. אתה תבין שג'ירפה לא מרגישה מה שאתה מרגיש, אוקיי? כשאתה תהיה אריה, אתה תבין שאריה לא מרגיש מה שאתה מרגיש. איך אין דחף לאכול זברה, נכון? חיות זה לא... זה בסדר, התשובות הן פשוטות, אחי. הם פשוט בוחרים להאמין מסביב, הם רוצים להיות מיוחדים, אחי. אבל אל תדאג, אם יהיה לו סכין לצוואר, הוא יצעק אלוהים, תעזור, אני רוצה להתערב. טוב שאתה פה. אם... עכשיו חמאסניק תופס אותך. אתה צועק לדרווין? אני מת לדעת פשוט. לאיזה מדען אתה צועק? איינשטיין, תעזור לי, למי אתה צועק? כי איינשטיין האמין בבורא עולם. גם אף אחד לא באמת... הקשר עם אלוהים וראה התגלו כזאת או אחרת, מאיפה אתה יודע? אתה מכיר את כל האנשים בעולם? אתה יודע מה הם חוו?
היית כל האנשים בעולם? או שאתה רגיל להחליט? אנחנו לא קופים, אנחנו קרובי משפחה. וואה, אנחנו קרובי משפחה. אבל לקטע גם אתה. איינשטיין גם הוכיח שיש אלוהים. בבקשה. אני מדבר המון שטויות, ראפ ישראלי אדיץ, המון. מאיפה אני מתארגן? מפטרת. תיאוריה מדעית זה רעיון שמצאו לו המון הוכחות. הבנתי. ואת יודעת מה הוכחות כי את מדענית? שאומרים לך עכשיו שהעולם הוא שטוח או עגול, ואת מתעסקת בזה. את אי פעם תהי מדענית, את עשית הצעד הנוסף בשביל ללכת לחקור את הדבר הזה, לא נכון. על זה הם סומכים. אז הם כותבים לך את זה בכותרת גדולה, בשביל שתבואי להגיד לי, מדענים הוכיחו את זה. את מדענית? לא. אז עד שאת לא... הוכחת את זה. רון, לפי התשובות שלך רואים שלא קראת על אבולוציה מעולם, כי אני לא קורא על דברים שלא אמורים לעניין אותי. סורי, חיים שלי, בגלל זה אני גם לא מתעניין בתיאוריית העולם השטוח. לא הגעתי לאוסטרליה בחיים, אני חושב שאכפת לי מה יש אחרי אנטרקטיקה. אני לא מעסיק את עצמי בשטויות, וזה אני לא טרוד בחרטות, וזה אני לא מוצא את עצמי נמצא בלייב שלך בשביל להרגיע את עצמי. סורי. אף אחד לא חופלת אותי, תמיד. וזה שום דבר מדעי לא יכול לגרום. אפיזורתי אנרגיה לעולם, אז היא גרמה לי לשיר שלי לפרוץ. נו באמת. ביקשתי. וזה עבד. כי אתה רוצה לחשוב ככה, אתה לא יודע באמת שיש ככה. אבל אני עדיין יודע משהו יותר ממך. גם אם אני יודע ב-100% שיש, או לא יודע ב-100% שיש, אני רוצה להאמין ב-100% שיש. יש לי ידיעה במה אני רוצה להאמין. אתה לא יודע במה אתה רוצה להאמין. אתה עדיין מחפש את עצמך. עד שלא תמצא את עצמך, אתה לא תוכל באמת לבוא ולהגיד, וואלה, יש פה משהו שעזר לי. סורי, כפר. יש לך נשמה, זה משהו שהוא לא מוסבר מדעית. וגם תלך תשקול את כל האיברים שלך, עדיין יש דברים שאתה לא תוכל להסביר. כי כל האיברים שלך לבד ישקלו איזה 99% מהגוף. עדיין יש אחוז לא מוסבר. זה נשמה. מה תגיד לי, זה המבה? הוליד הנשמה, כפר. אה? אני מאמין בהוכחות, בגלל זה אתה חוקר את כל ההוכחות, נכון? לא, אני לא משחרר, כי זה לא יגרום שמחה, אף אחד לא באמת, אני לא מתעסק בזה, אני לא יכול להתרכז בזה. למה? אני לא עם הילדים? אחי, הילדים שלי ישנים כבר בערך 3 שעות. אתה רוצה להיחסם? TPVZ69? סתם מעניין אותי לדעת. מה זה? מה לטוב נשמה? אני מעדיף לומר... אמר שאין כי אין לי הוכחה, אז אני אליף לומר שאין. אם יש ספק, אין ספק, ויש לך ספק, אז אין ספק שהוא קיים. סורי. דניאל,
בת אורלי, אני יודע לא מאוד, אתה יכול להצמיד את ההודעה, כן, בטח. חבר'ה, מי שיכול להתפלל על דניאל בת אורלי, שנמצאת כרגע בשבי חמאס, פיילת. אין להם פרטים למשפחה, אין להם כלום. באהבה רואי, שתדעו רק בשורות טובות בעזרת השם. אני לא יודע, אני מחכה לראות. חבר'ה, תפילה לשלום דניאל בת אורלי, חטופה בשבי חמאס כרגע. אבל שי, שאתה שואל, ראית את השכל שלך? לא, כנראה שלא. זה, הוא יכול ללכת לעשות צילום מוח. זה לא העניין. אני מבין מה הוא אומר מבחינת הוכחה, אבל הוא לא באמת רוצה לחקור, אז הוא לא באמת מחפש את ההוכחה. הוא מודה שיש לו ספק, ולאדם שיש לו ספק, אין לו ספק. זה אומר שבראש שלו הוא מקבל את העובדה. שאומרים לך, אל תחשוב על פיו, חשבת על פיו. נתת לו לגיטימציה. מה קרה, מוריאנה? מדהים. הוא יסלח כי אני חוטא לא מעט, הוא תמיד סולח. אתה בתחיית המתים תבין שאתה יהודי ויש אלוהים. עד אז הוא נותן לך את האופציה. אחרי זה אם תהיה חר בן אדם, זה בעיה שלך. אין לך מושג כמה אלוהים שלך סלחה. למה אני בחושך? מה אני צריך לשבת באור? לילה. זה עדיין לא התחיל, אהרון ברק. אני חושב שזה התחיל בגלל השם שלך. לא אתה, אבל השם שלך, זה תורה. אני חושב שצריך להיות ימין קיצוני, לא. אני חושב שצריך להיות בן אדם קיצוני. להיות קיצוני באופן שבו אתה מתנהג כבן אדם. להקצין אהבה למי שצריך ולהקצין שנאה למי שצריך. אבל למי שצריך. לא, אל תשנה משפחה, הגענו, אני צוחק.